יאללה, עכשיו דברו חופשי. אתה עושה וידאו עכשיו? זה חלה? לא. מי יושב על הארסל שאני אבין? מלכה, מה העניינים? מלכה, הארסל מחכה לך. מלכה! רגע, מאיר, סימון אמור. מאיר, כל הכבוד על המקום. תודה, תודה. מאיר את מריאנה. לא אכפת לי, אני לא עם האוטו שלי. אני במצבה, בניוק, אל תשפריץ מים. צלם. ומה אתה חושב שאני עושה? צלם כאילו אני מחבק את מלכה. אל תצלם את מלכה ונחבר את התמונה. רגע, אני תראה את הפנים של מלכה, שנייה. לא הבנתי מה קרה לקפה, מאיר. רגע, שהוא ינוח קצת. למה הוא צריך לנוח? מה הוא עושה? באמת לא קר, מה, הגזמתם? תחייכו קצת, אני יודע שזה עולה לכם בדם. אני יודע, יאללה, תחייכו. לפולני להגיד לחייר זה כאילו... זהר לו להתחיל. תגיד לי, המסריט, מה עם הקפה? בסדר, מה איתך? זהר לך. מה אתה, תעזוב את המצלמה. טוב,